הלו, ערב טוב. ערב טוב. אהלן, מדבר רונן, אבא של ים שהיה מעורב איתכם בתאונה. אני מדבר עם שרון. כן, כן, בטח. אהלן, מה שלומך? בסדר, מה שלומכם אתם? בסדר, העורך דין שלי היום התקשר אליי, דיבר איתי, הוא אמר לי שהוא דיבר איתך ואת לא מעוניינת לדבר איתו. פשוט חשוב לי מאוד שתספרי קודם כל, לו. אני לא אמרתי לו שאני לא מעוניינת לדבר איתו בשום צורה. הוא צלצל אליי פעם אחת, מזמן, אני אפילו לא זוכרת להגיד לך מתי, אוקיי. ולא אמרתי לו, הוא לא שמע ממני שאני לא רוצה לדבר איתו, רק לי אין מה לדבר, כאילו, לי אין מה לחדש לו, הוא צריך לדבר... לא, הוא רק אומר לי, אני שאלתי אותה אם היא ראתה באמת שהוא פגע בליאם, אז היא רק התלוננה כאילו על הנזקי גוף, היא לא נותנת לי כאילו תשובה. תשובה על מה, חמוד? על מה אני צריכה לתת לך תשובה? על מה? לא, על זה שההוא פגע כן, ברכב של הבן? הוא כאילו מכחיש, הוא בכלל אומר שהוא לא מעורב, ובכלל ליאם בכלל לא פגע בך, את נפגעת בגדר לבד כי פחדת והסעת את ההגה, והוא אומר שאת וליאם, כן, את צריכה לראות את כתב ההגנה שלו, הוא טוען שאת וליאם דיברתם ביניכם, וכאילו, כן, זה בוא נראה לך כתב הגנה, תצחקי, כאילו, הוא אומר שליאם בכלל לא פגע בך, הוא אומר שבכלל ליאם, את עפת לגדר כי נלחצת מכל מה שקרה שם. קודם כל, לא היה ולא נברא. לא, ברור לי שהוא, ליאם יודע יותר טוב ממני לא, שהוא פגע ברכב שלי. ברור לי, בגלל זה גם אני... זה היה ברור, תראה. אבל בגלל זה אני צריך אותך כעדה שם. עכשיו הוא אומר לי, אני אזמין אותה כעדה, אבל שהיא שמה שלא יהיה לי פדיחות. היא לא נותנת לי כאילו תשובות, כאילו, אני לא יודע מה. הוא צלצל אליי פעם אחת, הבחור הזה, אני אפילו לא זוכרת איך קוראים לו, מזמן. אני לא אמרתי לו שאני לא רוצה לדבר איתו. הוא לא שמע ממני דבר כזה. בטח ובטח שאני תיארתי לעצמי שהבחור שגרם לתאונה יגיד שהוא לא מעורב וכל מיני סיפורים ועניינים. לא, תביני גם מה הכי הזוי. הוא אומר שליאם פגע בו, ואת כתוצאה מהלחץ הפנית ההגה ימינה ופגעת בעמוד. הוא אומר שכן, הוא אומר שבכלל ליאם לא נגע בך. הלוא מה אנחנו טוענים? יש הרי תמונות של הרכב שלי שפגוע גם מהרכב של ליאם וגם מהגדר. נכון. אז הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. נכון מאוד, את צודקת ב100%, זה מצחיק, זה משעשע אפילו, כאילו. אני לא אמרתי לעורך דין שלך שאני לא רוצה לדבר. אז הוא יכול להתקשר אלייך, וזה בסדר, כאילו, אני פשוט רוצה שלא יהיה כאילו פדיחה, ואת תומכת בגרסה שלנו, שראית שהוא נתן לליאם מכה וליאם אף עלייך. ברור, מי שגרם לתאונה זה הבחור הזה שהרכב שלו, הוא הרי המשיך לנסוע, אחרי שהוא פגע, הוא המשיך לנסוע איזה 500 מטר קדימה. נכון. משהו כזה. נכון. ואז מישהו גרם לו לעצור, אני לא זוכרת בדיוק מה זה. אז הוא אומר שליאם נתן לו מכה קטנה, ובגלל שזה מכה קטנה ורכב של העבודה, אז הוא לא ייחס לזה חשיבות, אבל הוא עצר כדי לעזור, ואז הוא ראה אותך ואת ליאם, מסתודדים ביניכם ומדברים ומתכננים. איך מסתודדים אם ליאם היה עם דם מהאף? אז זה מה שאני אומר לך, הוא מנסה שם לעשות, ואני צריך את העדות שלך, את מבינה? זה מאוד חשוב, את היית שם, את היית נוכחת, את ראית. לא, לי אין בעיה, אני ראיתי, קודם כל אני ראיתי מאיפה זה מגיע. אז זה חשוב לי. הוא רצה לעבור לנתיב של ליאם, הוא כנראה היה, לדעתי הוא היה בטלפון. נכון, הוא היה בטלפון. הוא שיחק לדעתי בנייד. נכון. הוא לא הסתכל כשהוא פנה ימינה. בדיוק, הוא רצה לפנות מהשמאלי לימני, ואז הוא נתן מכה לליאם, וליאם פגע בי. הוא פגע בליאם וליאם פגע בי. זה מה שאני צריך אותך, זה מה שאני צריך, שפשוט תתני את העדות הזאת. הוא פשוט אומר לי, אני שואל אותה, והיא קודם מדברת איתי על הנזקי גוף, שזה לא קשור בכלל. אמרתי לו, אני אדבר איתה. הוא צלצל אליי פעם אחת, לא דיברתי איתו, או לא אמרתי לו שאני לא רוצה לדבר איתו, אז בוא, אתה יודע. הכל בסדר, לי אין טענות, הכל בסדר. אני רק רציתי, בסדר, אמרתי אולי הוא דיבר איתך ושכנע אותך. לא, ממש לא. אמרתי אולי קרה איזה משהו, כי מאוד חשוב לי. לא קרה שום דבר, ממש לא. כי חשוב לי מאוד העדות שלך, כי אם לא זה מילה שלי מול מילה של ים מול מילה שלו, ואני לא רוצה שהוא יצא משם
ככה, ברור. בלי לשלם את מה שצריך לשלם. ברור. תגיד לו שהוא יכול להתקשר אליי, רק אני בלי שום קשר, כן? כן. אני גם כן הרי טובת... לא, ברור, מה אז אני פשוט אתייעץ גם עם העורך דין שלי. את לא מבינה למה הם מפחדים, הם גם מפחדים כי אין להם ביטוח. לא היה לו ביטוח לגיל שלו, זה כל הקטע. אוקיי. זה כל הבלגן, אנחנו תובעים גם אותו וגם את החברה שהוא עבד בה. אין לו ביטוח, זה ביטוח מגיל 24. בגלל זה הוא חלק. רגע, הוא לא נסע עם רכב של... הוא אמר שזה רכב של דוד שלו. רכב של עבודה, כן, זה רכב של עבודה, אבל הביטוח שם הוא מגיל 24, והבחורצ'יק שלנו מתחת לגיל 24. הבנתי. בגלל זה הם לא עובדים, בגלל זה גם הם מתחילים להתגונן ולדבר שטויות ולנסות להתחמק. לא, אין סיכוי, תראה. מזל שיש לי תמונות של הרכב שלי ושל ים, ורואים בדיוק איפה, איך הרכב של ים עף על הרכב שלי. כן, אבל העורך דין שלי אמר שתמיד אפשר לחרטט ולהגיד שהוא סתה ככה וככה. הכי טוב, אם יש מישהו שראה, זה הכי טוב. בגלל זה חשוב לי, שוב, אני מדגיש, שאת תתני עדות שם ותגידי את מה שאת ראית, שכאילו זה יתמוך בגרסה שלנו, כי הוא אומר שאפשר להגיד שליאם פנה שמאלה ופגע בו, ואת הסתובבת וכל מיני שטויות. כן. אתה יודע, יש דוח משטרה, הרי יש דוח משטרה. נכון, יש הכל. מה, כאילו? אבל לא היה בוחן, זה לא שיש בוחן שאמר קרה ככה וככה. לא, בסדר. לא משנה, תראי, תמיד טוב שיש עד שמחזקת את מה שאנחנו טוענים, את מבינה? הוא גרם לתאונה, נקודה. בסדר גמור. טוב, אז הוא ידבר טוב. המון תודה, שרון. אין על מה, בכיף על הכיפק. יאללה, המשך שבוע. יאללה. ביי. גם לכם. ביי.